נמצא באזור האכילה, בדלפק האכילה שלי. כך הוא נראה, כולל גוף תאורה אלכסוני שמלווה אותו, ואנחנו רואים כיצד הוא מכוון לכיוון המרפסת, והדוגמנית פה מבשלת במטבח. אנחנו פוגשים את האלכסון שוב בחדר השינה, מלווה אותנו בגב המיטה ובכונניות הלילה, משמאל ומימין למיטה, והנה מבט כללי על החדר. ושוב בחדר השינה האלכסון בא לידי ביטוי גם בארון בגדים, ומסייע לי בפתרון שנוצר עקב בעיה של החלונות פה בדירה. והאלכסון אפילו בא לידי ביטוי בשולחן הקפה בסלון, אנחנו רואים את זה פה בתמונה, ופרט קטן על שולחן הקפה. כאשר אני מסתכלת על הנוף הנשקף מהדירה, אני רואה שיש לנו פה נוף אורבני של מבנים ושל מסות ומשחקי צבע וקוביות למיניהם, והכנסתי את המשחקים האלה של המסות והצבעוניות אל הדירה, פה בחדר העבודה למשל, או אם אנחנו מסתכלים למשל על ראית הטלוויזיה לסלון, קצת פרטים של הדברים האלה, ואפילו נכנס לתוך חדר הרחצה. מרוב הלחסונים בסוף מצאתי את עצמי עם הקעקוע הזה על היד בסוף הפרויקט. אנחנו נעבור מהר במהרה לפרויקט השני שאני רוצה לדבר עליו, פרויקט אדריכלות, בנייה של בית פרטי בהרצליה. זהו היה הבית הקיים, מגרש מעט מורכב, מגרש צר וארוך עם חזית צפונית מאוד ארוכה וחזית דרומית שחסומה בעצם על ידי מגרש שכן דו-משפחתי. זה הבית הקיים כפי שאנחנו רואים. מה שאני בחרתי לעשות זה לעשות פעולה של היפוך למעשה, אינסייד אאוט, להפוך את הבית הקיים, להוציא את כל הקרביים שלו ולהפוך אותו לפטיו ולבנות את כל הבית שלי בעצם בצורת חץ סביב הפטיו הזה, וכך לאפשר לעצמי חזית דרומית חדשה שמכניסה הרבה אור אל תוך הבית. לא יכולתי להתאפק, עוד פעם מיכל גבע, ציור שלה שאני גם מאוד אוהבת, שהזכיר לי את התמונה הזו של הפטיו שמתקבל בתוך הבית. אוי, לחצתי על משהו בטעות, סליחה. ותמונה של הפטיו מתוך הבית גם כן, שמראה בעצם את הנוף, סליחה, את האור שנכנס לפנימה, ואת ההרחבה והגודל שמתקבל, כמובן, מבלי שזה יחשב לשטח בכלל. כאשר אני פותחת את הדלת הכניסה, זה מה שאני רואה, את הפטיו, סוג של תעתוע שאהבתי, לאן הגעתי, הגעתי לחלל שהוא פנים, לחלל שהוא חוץ, לא ברור. שוב מבט למבואת הכניסה הגדולה ורחבת הידיים שהפטיו מגדיל. וגם בקומה העליונה, הפטיו עושה לי עבודה טובה ומחלק לי לאגפים בין אגף ההורים לבין אגף הילדים. מכניס לי הרבה אור מהחזית הדרומית. מלווה במסדרון מואר שמקבל עכשיו שתי חזיתות צפונית ודרומית בו זמנית. הפעולה הזו של הפטיו והנגיסה של הקרביים, הוצאת הפנים והפיכתו לחוץ, הזכירה לי באמת פעולה של נגיסה, והחלטתי לעבוד עם הפעולה הזו במקומות נוספים בבית, כמו המסה הזו שמרפסת השירות שנוגסת בקיר הכללי, והצילום הזה הזכיר לי עבודת אמנות של אמנית נוספת שאני מאוד אוהבת, עדית ילמוב, תקבלו פה שיעור אמנות היום בסוף היום. או הפעולה הזו של הנגיסה של דלפק האכילה פה במטבח, אנחנו רואים אותו משני כיוונים, כיצד הוא נוגס בקיר בסלון. קצת בעיר, אולי לא רואים, יש פה פעולות של חירוץ ונגיסה באזורים אחרים. וזהו, תודה רבה ותיאבון.